טוב, אז אנחנו בוויופוינט, תמשיך. אנחנו מההתחלה, אקשן. אנחנו בוויופוינט, עלינו עכשיו לפחות איזה 300 מדרגות. לפני שאני נותן לכם את גדי בשיאו, קבלו מה עשינו עד עכשיו. אוקיי? עלינו עד לפה, וזה גדי, שעוד מעט מת לי. אני אעקוף אותו. גדי, תן לי לעקוף אותך בבקשה. כי הגענו למעלה, זה גדי, תכירו. גדי שמת כל שנייה. מת למה? 300 מטר עלינו. איך היה? אני לא יודע, נגיע, אני יודע. לא, איך היה העלייה? עזוב אותך מה מצפה לנו בהמשך. בזכותך היה על הקטע. לא, עזוב אותי בזכותי, אני שואל ברצינות. תיזהר. אין לי כוח לדבר, סף. אין לך כוח לדבר, אנחנו נמשיך. תראו מה הולך פה. אוקיי? זה כולם כבר למעלה, ועכשיו גם אנחנו למעלה. הייתי עוזר לו, אבל הוא יכול להסתדר כבר לבד בלעדיי. אחת, לאט. קצו. אתם מאמינים? אני מאמין. אתה מאמין. יגעתי ומצאתי, תאמין. דרך אגב, אנחנו עוזבים שנייה את גדי, תראו מה אנחנו רואים עכשיו. זה הוויופוינט. גדי, תסתכל. וואי. מה אתה אומר? מאלף. קח מים. מה אמרתי לך לגבי לנשום מהאף? הוא סרקת, הוא תמיד מה זה רע? אתה מציין על זה, לא מקים. לא אכפת לי. אנשים סברו את הראש ככה במסלול. נכון. אז הם ישביעו ככה, יחשבו שגברי סרט פורנו או משהו. אנחנו נמשיך למעלה עוד קצת. זה כל החבר'ה. אלה שתי הבנות שראינו היום במסעדה. Say hi to the camera. Hi. זה גדי. נחשב. אין בעיה. אני בינתיים מצלם לנו את הנוף. אנחנו נתקדם קצת. זאת השמש שגדי רוצה, נתקדם עוד קצת. סליחה שנייה בבקשה. אבא. טוב, לא רואים טוב, אבל זה מה יש. קופיפי 2008. חשב. הנה גדי מגיע. גדי לאט. יאללה.